יאמר אדם, יכול להיות שאתה צודק, אבל אם הייתי נולד בנווה, כמו שאנשים אוהבים להגיד, אם הייתי נולד בנווה, והייתי גדל במציאות סטרילית, שממני ומשמאלי היו את כל החברים שלי, ובגיל 19, 20, 22, היו מציעים לי שידוך את הבת שלא יודע, של הרב הראשי, אז הכל היה מושלם. אבל לא גדלתי ככה. זאת לא המציאות שאני חי בה. זאת לא המציאות שאני משרת בה בצבא, אז על מה אתה מדבר? הרב יובל זה לא ריאלי. זה חזון אוטופי, זה טוב לנווה. טוב שיש אי כזה בעולם שקוראים לו הקלויז של נווה, של הרב יובל והחברים הצדיקים שלו, אבל זה לא מחזיק מים במציאות. ואני רוצה לענות. אל תקשו עליהם מהמציאות. אני לא עובד ככה. אנחנו לא עובדים ככה. רק כשאני אומר אנחנו, אני מתכוון עם ישראל לדורותיו. אנחנו לא עובדים ככה. אנחנו לא מביאים מציאות בינונית סלש מקולקלת ואומרים, אבל תראה, זאת המציאות, אז מה אפשר לעשות? ת, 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 תתיישר. אני לא מתיישר למשהו שהוא נראה לי לא נכון. הוא נראה לי לא ערכי ולא אמיתי. יש מציאות שאני רוצה לשאוף אליה, ואני רוצה לחלום אליה, ובואו נדליק חלום. וראיתי כבר כל כך הרבה חלומות שמתגשמים, אז למה אתה מפחד להדליק חלום? אה, אבל המציאות, המציאות, המציאות... עצור לרגע. לפני שאתה נובח עליי מהמציאות והמציאות, מה אם המציאות בקרבך פנימה? האם בקרבך פנימה בנית מציאות? בוא נבנה את המציאות בקרבך פנימה. תאמין לי, זה פותח הרבה דלתות במציאות שבחוץ. ובמציאות שבקרבך פנימה, הכי חשוב זה החלום. האם זה אפשרי שמישהי עדינה וצנועה תתייחד איתך כשאתה עדין וצנוע? שהיא תהיה מוכנה להיות שלך ואתה תהיה מוכן להיות שלה בעולם אוטופי, בעולם דמיוני. אני כרגע חולם בעולם של צניעות. כל כבודה בת מלך פנימה זה אמת. כלומר, הכבוד שלה זה בהסתרה. ודווקא מתוך ההסתרה, דווקא מתוך הסוד, היופי הגדול ביותר יוצא החוצה. האם זה אפשרי? בקרבך פנימה, לא במציאות החיצונית, בקרבך פנימה. ברגע שידלק החלום, ייפתחו הרבה דלתות מבחוץ.